Mr. Prime Minister. תודה. שלום לכם. אנחנו שמחים לארח את מר ארדואן, ראש ממשלתה של טורקיה. טורקיה מדינה גדולה, 70 מיליון תושבים, מדינה מרכזית באזור שלנו. אנחנו נחוש שביעות רצון מכך. Çünkü Yahudi halkı ile עם העם היהודי, ta 15. asırdan bu עוד yana מאז המאה ה-15 ועד הלום, Türklerin münasebeti ortadadır. היחסים של טורקיה עם העם היהודי מאז המאה ה-15 גלויים לעין, ברורים לכולם. Hep barışa hizmet vermiş olan ecdadımızın torunları אבותינו olarak תמיד תרמו לשלום, ואנחנו כנכדים של אבותינו שתמיד תרמו לשלום. biz de şimdi bir tarihi görev için yine buradayız. נמצאים כאן שוב לטובת מטרה היסטורית. Temennim odur ki bunda başarılı olur. ואני מייחל שנצליח גם בכך.